שלום יוטיוב. סליחה על הביטוי, שלום יוטיוב. פה זה, כמו שאתם יודעים, הקניון החדש. פה בעצם יש פה כל מיני דברים. כלומר, בוא נראה לכם קודם כל מה זה הקניון, הכוונה שלי הקניון פה. תראו איך נכנס, שתדעו. יש פה הרבה באגים כי נכנסו הרבה ילדים היום, אבל הנה, פה, נכנסים לפה, אתה רואים בדיוק. היום. לא יודע. אוקיי, פה זה סתם, אתם יודעים. בואו תראו מה יש פה. לא אהבתי כל כך את המקום הזה. לא, כאילו, לא אהבתי את הקניון, אבל מהסיבות אני חושב, הנה, דברים מגניבים. לא הבנתי מה הקטע של חליפות חלל. אני חושב שקרונים פונים. לא, לא גזרנו שמו אותה. לב. אמרתי לך. אז למה כולם באמצע? אבל אמרו שיקנו פה בגדים. נכון, מתי? אני לא יודע, אבל מדוע כולם פה באמצע? כן, יכול להיות שפה זה הבנייה. אני חושב, כי לא רואים את זה. חלת על המסך? כן, בדיוק פה באמצע זה הקנייה, ידעתי. כך צפוי. למה כולם באמצע? פה זה הכניסה. אנחנו כבר נחזור אליכם יוטיובים, שיהיה לנו מקום פה, אנחנו ניכנס לשרת יותר קל. ביי חברים, אנחנו נחזור אליכם בעוד